רוני סיטרן, בשנה האחרונה התחזק הקשר בינינו לבין אילנה. היא הייתה סוכרה לנו בכל מיני דברים, להסיע אותה, להעלות אותה, להודיע לה מה יש בערב וכו' וכו'. ומדי פעם, כל שבוע, אולי פעם אחת הייתה מתעדפנת ומבקשת לבוא לדבר איתנו. היא יושבת, לא רצתה לשתות, לפעמים שהייתה שותה חלב, והתפתח כל מיני שיחות. כמובן שהרבה שיחות היו על רפואה, על ידע שישנה, על כל מה שקשור לגוף, ועל תרופות, והיה גם ויכוחים פוליטיים. היא הייתה מאוד מאוד קשה בנושא הזה, ששום דבר אסור לתת לערבים וכולי וכולי. זה התפתח לפעמים גם לרמות לא סבירות, ואני התרגזתי וכולי. אבל מה שהרשים אותי, האינטליגנציה, היכולת שלה, זה היה בלתי רגיל, ואני לא יכול לשכוח שבאחד הפעמים נתנה לנו הרצאה, והיא כבר לא ראתה, וביקשה שיעמידו לה לוח, וביקשה מאחד האנשים שירשום מה שהיא אומרת, ואז התחילה מספר אחד, וכל זה על הגוף, על המוח, על הראש, על הרגשות, והיא אמרה מספר 1, מספר 2, מספר 3, מספר 4, מספר 5, 6, 10. ורשמו, ואחר כך התחילה לדבר ולרצות על לפי מה שהיא ביקשה שיכתבו. לפי 1, בדיוק מה ששם נרשם, 1, 1, 1, 1, 1, אחרי כל 10 מהראש הרצאה מאלפת. מאוד מעניינת, כמובן בעיקר על גוף האדם והוליסטיקה, מה משפיע על מה וכולי. זה אחד הדברים שמאוד הרשים אותי, כל היכולת הזאת, לדעת הכל שיהיה בתוך הראש שלה, בלי שהיא יכולה לקרוא, הכל בפנים. עכשיו, היו לי הרבה סיפורים שלנו בכל מיני תחומים. אחד מהם, למשל, שהיא ביקשה להגיע למועצה לדבר עם סיגל בקשר למה שפונים פה, מה? אדמות. לאדמות, שהקימו המועצה פלוס עם רחת ביחד, שמקימים פארק תעסוקה. והסעתי אותה לשם. דיברה עם סיגל, ורצתה לשכנע אותה שאסור לתת אפילו דונם אחד של אדמה לנושא הזה. והיה, עכשיו, עוד דבר מאוד מרשים אותי, זה ההרצה שלה, באמת הרצה עמוקה ליוסי. יוסי היה בשבילה כאילו האלוהים. כל פעם שהיא דיברה על יוסי, העיניים שלה נרצצו. עכשיו, היא ביקשה ממני לא פעם, למשל, לשתול עץ על יד ה... כן, על יד ה... לא, לא, לא. בקיצור, שכחנו ביחד עץ, דעת קיים, וגם אחר כך הבאנו עוד עץ נוסף בשביל לקשור את זה, וזה לא יתקופף, וזה יגדל. ודוגמה נוספת, היא רצתה פעם פלחת השמיעה. בשביל לחמם, אוקיי. ביקשה ממני אם אפשר לקנות, תשמעי, אין בעיה, אנחנו יכולים לנסוע לרהט, אני מכיר חנות.
החנות של הנכדים של התיה, שפעם עבדתי פה במסגריה, במשפחת אלוברה, ונסענו לשם. עכשיו, נסנו לחנות, הראו לה כל מיני מחירים וכל מיני צורות. לא, זה היה 150 שקל, זה כבר היה יקר בשבילה. וכולנו ידענו שהיא גם אמרה את זה בפירוש. אני על עצמי לא מוציאה כסף. די קמצנית, בוא נגיד את זה. אבל היא אמרה, אני קמצנית על עצמי. ואחר כך אני אספר משהו באמת, מה ראיתי שהיא באמת רק על עצמה ועצמה. בקיצור, נסענו לחנות שם, יש חנות ענן, יש שם טלוויזיות וכל מה שצריך. באנו להסתכל, הראו לה את כל מה שצריך. בסוף היא אומרת, תגידו, אתם זוכרים מי זה יוסי צור? אז הם אמרו לא. טוב, אז אנחנו הולכים. נסענו לחנות. בגלל שלא זכרו את יוסי צור, אז עוזבים את החנות. כן, היא הריצה אותו, את אבא שלכם, משהו. ולא דיברה, לא פעם דיברה. וגם היה מרשים, מצווה. סיפור נוסף, יש סיפורים מאוד מצחיקים, אני לא יודע אם זה המקום לספר פה אותי, אבל היא בעצמה סיפרה לנו, אז אני חושב שאני יכול להרשות לעצמי. הרי אתם יודעים שהייתה נוסעת בטרמפים. במקום לנסוע באוטובוס או משהו כזה, זה היה קשה, ונסע בטרמפים. ומי נסע בטרמפים? עם ערבים, מרהט. אז יום אחד היא באה ומספרת לי, כשהייתה אצלנו, אומרת, תשמע, נסעתי היום עם איזה בדואי לבאר שבע. והוא אומר לי, תגידי, למה אני כל הזמן חרמה? אז היא אומרת לו, וכל היא סיפרה. היא אומרת, אני אמרתי לו, אתה לא רואה איזה סכנה אתה נוסע? ואתה לא רואה שאני כבר גיל מבוגר? ואז הוא אומר, אבל אתה יודע מה? מי שאין לו פה, יש לו שם. זה מה שהיא אמרה לו. מי שאין לו פה, יש לו שם. זה סיפורים שלנו. זה מספיק? יש לו. שיום תודה מקרב לב. אני